צווארון שלי בשביל למשוך אותי בככה. ואז מה שאני עושה, אני עושה בעצם את התנועה הזאת. ובמקום הזה הוא פועט עם הרגל הימנית, בקו שלי. אז אני לוקח את זה. עובר את זה, עובר לעומת אותי. ואני עושה את השקיעה, ואני עושה מסתובב עם הככה. אני לוקחתי את זה, ואז הוא מתנזן עין לחיות. מה אני חושב? סליחה, אל תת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 
כן? מה התשובה? כן, כשמישהו שם עליכם יד, תופס משהו, אתם צריכים להגיד לו את הקו הבא? כי ברגע ששם עליכם יד ותופס משהו, הוא תחבר את אותו לכם, אתם מחוברים אליו, אתם יודעים משהו על כך. כבר, יש אותו, כבר עולה. Thank you.